אני בא להגיד דבר אחר, ביחס למה שאם אתה מבין שאתה בסוף הולך למות, אז מה אתה לוקח את החיים האלה ברצינות יותר מדי? כי אני לא יכול לקחת אותם ברצינות יותר מדי. לא, אתה לוקח אותם ברצינות יותר מדי, כי אתה חושב שזה משפיע עליך בצורה רצינית. נגיד שתפסיד את כל הכסף שלך. אוקיי. ונניח שיפילו עליך תיק ויגידו שאתה חייב הרבה כסף. אוקיי, אז החיים שלך יותר קשים. אז מה? אני אסבול יותר. אז מה? מה לדוגמה? מה תסבול? שמה יקרה? אני צריך לעבוד 12-14 שעות. אז תעבוד 12-14 שעות, מה קרה? אסבול יותר. אז תעבוד 12 שעות. לא. ככה עובד 24 שעות. רגע, ואם תעבוד 12 שעות ביום, 12 שעות ביום, דרך אגב, הוא לא יודע שאם היה לו עסק בחברה, הוא ככה יעבוד יותר מ-12 שעות ביום. אני בכיוון של השינוי באינטרנט, שזה משהו אחר. זה כסף קל. אתה רוצה שאני אסביר? זה כסף קל, אבל זה בסדר. כן, כן, אתה תמים. אתה תמים. היזמים עובדים קשה פי אלף מכל האנשים שאתה מכיר בעולם. תבדוק. יזם זה מישהו שלוקח את כל הסיכונים של העסק על עצמו. נכון, כי הוא לוקח את כל האחריות. אתה יודע, בלילה, אתה, אם אתה שכיר, אתה בלילה לפחות ישן, אתה אומר, מה אכפת לי מה שיקרה, לא בעל שלי. יש מישהו אחר שצריך לדאוג מה יקרה. אבל אם אתה יזם, אתה לא עובד 12 שעות ביום, אתה עובד גם בלילה, אתה עובד באמצע שינה, אתה עובד בסוף השבוע. יש יזמים שעובדים 16 שעות, יש יזמים שעובדים 4 שעות. אבל זה יזמים שלא צריכים לעבוד אולי. כן. אז הם כבר יזמים. יזם זה לא אחד שעובד, כאילו, לא, עכשיו בוא נתקדם. מה אמרנו? אמרנו, על איזה כיוון הלכתי איתו? העניין של לסבול 14 שעות. כן, כן, כן. נגיד שתעבוד 14 שעות ביום, אז מה יקרה לך? ואם תעבוד 14 שעות ביום, מה יקרה? אני אסבול יותר. רגע, מבחינתך לעבוד זה לסבול? אם אני אעבוד 14 שעות ביום. לא, למה זה לסבול? יש דרך אגב אנשים יזמים שעובדים 14 שעות ביום ונהנים מכל רגע. זה יותר בכיוון של העסק שלך, שאתה, יש לך משהו משלך. אבל אתה יזם, אבל. אמרו לך, תכף כבר יזם. אוקיי, זה יזם, אז אם אני גם אגיע לך 14 שעות ביום, אוקיי, אז אני אעבוד, אבל זה משהו שאני יודע שזה שלי, זה לא משהו ששכיר שאני מקבל. לא, אבל מה מפחיד אותך? אני לא מבין. אתה מפחד להקים עסק שמה יקרה לך? אני מפחד כי אם... לא, לא, זה שעות בתור כאילו חובות. אני... הבנתי. תעבוד 14 שעות ביום, ואז תסבול 14 שעות ביום. למה לעבוד זה לסבול? במה לדוגמה אתה חושב שיתנו לך? אם אני אעבוד עבודה פיזית, בטח שאני אעבוד. בוא נגיד שיתנו לך לעבוד ביום 14 שעות, בסבלות. רגע, מה אתה מדבר? אם הוא אומר, אם אני אפסיד הכל, ואז אני אהיה בחובות, והשופט יחזיר אותי לעבוד 14 שעות ביום. רק שזה יפסיק, זה עובד, זה? כן. לא, אבל זה עובד מולי, אתה מדבר איתי. אוקיי, נניח שיגיע להגשים את מה שהוא רוצה ויצליח, אוקיי? איך הרגשה תהיה, השאלה? לא, זה כבר עזבנו את זה, זה כבר זרמנו, שעכשיו אנחנו בכיוון חדש. לא, אני אומר, האם זה היה שווה, זה היה מרגיש שהחיים שלו שווים? לא, זה כבר בדקנו, בכל מקרה הוא ירצה עוד, זה כבר בדקנו, זה קודם. לא, אבל האם הוא הרגיש שלחיים שלו יש משמעות שהם שווים, שהם נותנים לו את האושר שהוא רוצה? זה כבר שאלנו קודם, וגילינו שהוא בן אדם, שלא משנה מה תיתן לו, הוא תמיד ירצה יותר. בסדר, אבל בהנחה שהחיים האלה הם שווים, וששווה לחיות אותם למען המטרה הזאת, האם, אם הוא לא יגשים את הדבר הזה, איך הוא ירגיש באותו רגע שיניחו את האבן? הבנתי, אחרי שמניחים את האבן, זה לא משנה לך מה קרה קודם, מה אכפת לך? בסדר. אחרי שניחו את האבן, שניחו את האבן. אבל יותר שקט לכיוון. אם אתה הולך אחרי האבן, זה כבר לא משנה, תאמין לי שאני יכול לך את האבן, אתה אומר, זה כבר לא משנה מה עשיתי, בכל מקרה, בכל מקרה לקחו לי את זה. בכל מקרה זה כבר לא בשליטתי, זה לא שלי, הם עושים מה שהם רוצים, אני אגלה לך סוד, 1,000 שנה מהיום, גם אנחנו, גם כדור הארץ הזה לא יהיה בכלל. אוקיי. המקסימום. נגיד, מקסימום טעיתי, עוד 1,000 שנים, תחפש אותי. אני אומר, כל כדור הארץ הזה, יכול להיות שהולכים להשמיד אותו טיק-טק. תבין, 3 פצצות, אין כדור הארץ. זה לא מסובך כל כך להשמיד את כדור הארץ, תבין, אתה... שכל מדינה תלחץ על הנשק הזה. לא, מספיק מדינה אחת, 2 שלוחצות, במקומות הנכונים, ולא משנה מה עשית ותכננת, אז מד. אתה צריך לחפש כדור לכת חדש. למה קוראים לזה כדור לכת? שאתה הולך למקום.
עכשיו בוא נחזור לסיפור שלך. אמרת שאתה מפחד שאם תקים עסק, תפסיד את הכסף, ואז תצטרך לעבוד הרבה יותר קשה לשלם את החובות, נכון? קודם כל, אתה יודע, זה לא נכון. בן אדם שיש לו הרבה חובות, אתה חושב שהוא עובד יותר קשה? הוא לא עובד יותר קשה. אתה מכריז על פשיטת רגל, וזהו. אתה חי, יש לך קצבאות, יש דברים. כן, אבל זה לא חיים, למה זה לא חיים? יש מלא אנשים עשירים אפילו, שיש להם הרכב רשום על שם זה, הבית רשום על שם זה, זה רשום על שם זה. לא, זה לא חיים. יש אנשים שיש להם חובות, אתה יודע שהטייקונים הכי גדולים במדינה, יש להם חובות יותר ממה שיש לך. ויותר ממה שאי פעם יהיה לך. הטייקונים, יש להם חובות של מיליארדים. אתה יודע את זה? אבל בגלל שהם חייבים כל כך הרבה כסף, אז אומרים, טוב, טוב, נו, שישאר לך, אבל אני אקח לו. יהיה פשיטת רגל. אני אקח לו את זה, אין כלום, יהיה מה לקחת לגמרי. אתה יודע, ארה״ב, כמה כסף היא חייבת? יותר ממה שאתה יכול לספור. ואף אחד לא בא לבקש את הכסף, כי אם תבקש את הכסף, תגיד, אין לי. אין לי. אין לי את זה, מה קטנים? יש אפשר לקחת. עכשיו בוא נמשיך עוד פעם, בוא נניח, חוץ מזה ברמה הפרקטית, בוא נגיד שתיכנס לחובות, אתה לא צריך לעבוד 14 שעות ביום. אני יודע, זה כאילו התקזז, אם זה 100,000 שקל, אז כל חודש אני אחזיר משם 1,000 שקל. נכון, נכון, אז מה הבעיה? לא, זה לא הבעיה. ובוא נניח שתעבוד 14 שעות ביום, נגיד שעכשיו יתפסו אותך מישהו, נגיד הערבים, יחטפו אותך ויכניסו אותך למרתף עינויים, 14 שעות ביום, אתה ככה דוחף את הריחיים, אתה מכיר את אבן הריחיים? יש בסיפורים. איפה יש לסדור? מה? עכשיו שם, אחרי שבאת? אחרי הייתי סדר, אני עשה את זה. יש, שמים אבן באמצע, פעם איך היו תוכנים? כן, היו סמים, וחיטה. או, זה דין, כן, ואומרים לך, דחוף את האבן, דחוף את האבן. איך האורן. כמו שאתה מסתובב כזה, מה הגלים על עצמך. זה מה שקרה לשם שם דיבור, כשאתה מסתובב. כן, כן. עכשיו בוא נגיד, לדוגמה, שעכשיו אתה 14 שעות ביום, אומרים לך, מעכשיו 14 שעות ביום, אתה צריך להיות חוטא, להיות חוטא, בוא נגיד, מהיום. נגיד שחטפו אותך, ונתנו לך לעבוד במכרות. ואתה 14 שעות ביום צריך לעבוד במכרות. אתה יודע מה יקרה לך? אתה חושב שאתה תסבול? אני כבר אתרגל את זה. נו, זה יפה, זה פשוט בעיה. אבל זה לא מה שאני רוצה. אבל מה אכפת לך? אמרת שאני אתרגל את זה. זה מה שרגע, זה נכון, זה לא מה שאתה רוצה עכשיו. אבל במקסימום, אתה עבוד 14 שעות ביום במכרות. תתרגל. תתרגל, אמרת אתה שתתרגל. אתה יודע מה יקרה כאן, אתה לא תתרגל לזה? הגוף אוטומטית יתעלף. אתה יודע מה יקרה לכם הגוף לא יתרגל לזה? מה יקרה? תתעלף. תאבד את ההכרה. ויצאת לחופש. לא. איזה מים? נגיד שעכשיו אומרים לך, אתה צריך 14 שעות ביום לעבוד בהובלות. כן. אחרי 4 שעות יהיה, ייפול עליך. ויצאת וקיבלת פטור. זהו, נגמר הכל. במקום שתמות בעוד 50 שנה, אתה מת אחרי 4 שעות עבודות. יאללה, לטובה. נכון. הם מעיינים עליך, אומרים לך, אתה יודע, עכשיו אתה היית פושע, עכשיו אתה תעבוד בעבודות פרך. אבל אחרי כמה שעות אתה מת, אתה... זהו, השתחררת. עכשיו, כי אם אתה לא יכול לעמוד בזה, אם אתה לא יכול לעמוד בזה, אז אתה תמות מזה. ואם אתה יכול לעמוד בזה, אז מה אכפת לך, אתה יכול לעמוד בזה. כן, אוקיי. כאילו, מה שאני טוען, שאתה מפרק, כן, מה? זה לא מה שאני רוצה, למשל אני... מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני למשל הייתי רוצה איכות חיים יותר טובה. לא, אני בסדר, לא, רגע, שנייה, אנחנו לא מתווכחים על זה. כן. אך אתה אמרת שאתה מפחד שיקרה לך משהו רע, ולכן אתה לא מקים עסק. זה מה שאמרת. אז אני רוצה להראות לך שאתה לא צריך לפחד. מה אתה מפחד? לא הבנתי ממה אתה מפחד. תקשיב, אני בעדך שאתה צריך שיהיה לך איכות חיים יותר טובה. בעדך? בשביל איכות חיים יותר טובה צריך להתאמץ ולעבוד. נכון? אבל אתה אומר, אני לא רוצה להתאמץ ולעבוד, כי אני מפחד שיקרה לי משהו רע. אם אני אתאמץ, אני אכשל. נכון? אז אני אומר, אז תיכשל, אז יקרה לך משהו רע, אז מה? אוקיי, יש דברים שקורים כאילו לא מתוכננים. למשל, ניסית, ואז אתה מגיע לאיפה שאתה מגיע. עוד פעם, אני חושב... שאתה צריך להתאמץ להרוויח 20,000 שקל בחודש. עכשיו, למה? שאל אותי למה? כי זה תתן לך איכות חיים יותר טובה. תוכל לאכול יותר, להשמין,
אחר כך יהיה לך מספיק כסף לעשות דיאטה, אחר כך עכשיו פעם, תחל עוד כושר, אחר כך לך איזה פטנט שאתה גם אוכל וגם לא משמין, ואחר כך תקנה מאכלים יותר יקרים שאתה יכול לאכול גם שאתה רוצה בלי להשמין, עם כל הסיפורים. עכשיו, אבל מה הבעיה? אנחנו מסכימים על זה שכדאי שתרוויח יותר כסף? יפה, אבל אני מניח תקים עסק, תהיה יזם, תעשה פעולות. אז מה אתה אומר לי? לא, אני מפחד, אני מפחד, נכון? למה אתה מפחד? שמה יקרה? אז יקרה, מה יקרה? שתפסיד, אז תפסיד, מה קרה? כן, העניין שאמרתי שכאילו אני רוצה להיות יזם, ואם אני אעשה ואני לא אצליח, אז אולי אני ארד מזה. אז מה הבעיה? לא מעניין, אתה מפחד שלא תרצה להיות יותר יזם? אתה מפחד שיתנסה ולא תצליח ולא תרצה יותר להיות יזם? לא, האמת זה לא... מה מפחיד אותך? תקשיב, בוא נהיה פרקטיים. איזה עסק אתה רוצה להקים? אין מה שקשור לתחום של השיווק. יפה. בוא נגיד שמחר אתה מתחיל להקים שיווק, ואתה יכול להתחיל מחר? כן, פשוט חסר לי כסף, כן. אתה יכול להקים או שאתה לא רוצה לסכן את הכסף? לא, יש לי כבר הרבה רעיונות, יש לי משהו כמו 10 רעיונות. יפה. למה אתה לא עושה את זה מחר בבוקר? כי העניין שחסר לי כסף. כרגע חסר לך כסף לעשות את זה? מה שאתה צריך לעשות? לא, לא, לא משנה, לא משנה, נגיד שכן, נגיד שהוא צריך כסף להשקיע בפיתוח, נגיד. כמה כסף עוזר לך? כמה כסף אני צריך לזה, קרוב ל-10,000 שקל. מה שאתה צריך לעשות זה לעבוד כמה חודשים, להרוויח את 10,000, לחסוך, ולפתוח את העסק. אני יודע, ועכשיו... אז מה הבעיה? כאילו, זה לא פשוט שזה הפתרון? אז תעבוד, תחסוך את הכסף. ותפתח את העסק. כן, העניין שאני לא יכול לעבוד. למה אתה לא יכול לעבוד? כי ש... אתה לא עובד? לא, אני לא עובד. אוקיי, למה אתה לא יכול לעבוד? כי יש לי כאילו חרדות. איזה חרדות? כל מיני, אני כל רגע חושב שלמשל אני עושה דברים שאני לא רוצה לעשות מתוך כפייה. למשל שאני מדבר פה, אני לא כל כך מרוכז. תסביר, תסביר על הכפייה. כאילו ש... אני מרגיש שכאילו אני משתולל פה, עושה כל מיני דברים. אז מה, מה אכפת לך? אז אתה משתולל בסוף כל דבר, מה אכפת לך? כן, אבל זה לא מה שאני רוצה לעשות. אני לא הבנתי, עוד פעם, לא הבנתי. אתה כרגע לא יכול לעבוד בעיקרון? לא, אני לא יכול. למה לא? כי משהו מטריד אותי מבפנים. מה? מה מטריד אותך? העניין של ה... כאילו... אובססיה המחשבתית. איזה, איזה, מה? מה מציק לך? רגע, מה זה אומר לעבוד? עבדת פעם במשהו? כן, בטח. ומה עבדת? עבדתי מחסנאי. נגיד מחסנאי, בוא נעצור מחסנאי. אתה יכול למצוא עבודה כמחסנאי עכשיו אם תרצה. אם תרצה, אתה יכול למצוא עבודה כמחסנאי? מצאתי, כן. אז מה הבעיה? תקשיב, מה שאני ממליץ לך, מחר להתחיל לעבוד כמחסנאי, לעבוד, לחסוך את הכסף, ואחרי חודשיים, שלושה, אתה פותח את העסק ביזמות, נכון? כן. מה הבעיה בתרחיש הזה? למה זה בעייתי? האם זה בעייתי? האם אתה מסוגל מחר ללכת לעבוד כמחסנאי? ולחסוך את הכסף, ובעוד כמה חודשים. כן, זה גם בטווח הראייה שלי, זה גם אצלי ככה, אוקיי, אני אעבוד 4,000 פה, 4,000 שם, נכון, בטח לא. אבל העניין הוא שאני מגיע לעבודה, אני יוצא משם. למה? כי אני כל היום עסוק בדברים שלא קורים. איזה? אני לא הייתי רוצה... אם אתה עשתה, לא, אז מה צריך, בסדר. אז דברים אחרים, מחשבות אורגניות כלליות. כן. בסדר. עכשיו, מי רוצה לתת דוגמה למחשבה טורדנית? האם לא אוהבים אותי? מה? לא אוהבים אותי. לא. נגיד מחשבה שלא אוהבים אותי. אני רוצה שנמשיך לזרום, נגיד, תן דוגמה למחשבה, לא אמיתי ממך, סתם, תמציא מחשבה. תבין מה אני מתכוון, תמציא משהו. נגיד אתה עכשיו, בוא נגיד שאתה מחסנאי, אומרים לך עכשיו אתה צריך לקבל סחורה. איזה מחשבה מציקה לך? אני מציק לי, כאילו, אני עניין עם האנשים, כאילו, שהמשל הבן אדם מוריד את הסחורה, ואני, כאילו, בא אליי, אומר, תחתום, ואני, כאילו, מתחיל להתפקח איתו על משהו שלא באמת קרה. אתה באמת מפחד איתו? לא, זה הכל בא מחשבות, אבל... אתה מפחד, רגע, שנייה, אתה מפחד, דוגמה, רגע, אתה נגיד עובד כמחסנאי, אתה מפחד שאם הוא יבוא, אולי נתווכח איתו על משהו שלא קרה? זה מה שמלחיץ אותך? כי כמו זה תמיד תלוי בסיטואציה, זה יכול להיות... לא, לדוגמה, כדוגמה. עכשיו בוא נניח שאתה מפחד שתעשה טעות ותתווכח איתו על משהו שלא קרה. נניח. אז מה יכול לקרות? ובוא נניח, אז לא יקרה כלום, אז תעבוד. אתה
בחור רציני, זאת הבעיה שלך, אתה לא נאבי, אתה רציני מדי. אתה לוקח את החיים יותר מדי ברצינות, אומר אם אני יודעים, אני אתווכח איתה משהו שלא קרה, מה יקרה? אז תתווכח איתה משהו שלא קרה, מה יקרה? אז הוא יתווכח איתך בחזרה אליך, זה לא קרה, מה זה לא קרה? תגיד לו, אתה צודק, זה לא קרה. תגיד לו, רק רציתי לבדוק אותך, לראות אם אתה... זה בטוח. לא, אז מה אתה לחוץ? זהו שאני לא יודע למה. תקשיב, אתה עכשיו נמצא בטיול. מה זה טיול? טיול מטייל בחיים. מצד לצד. מהחדר רגע, נעמד כבר. מטייל. עולה באמצע תחנו, זה... מה אתה לחוץ? שאולי אני אתווכח איתו על משהו שלא קרה. אז אתווכח איתו על משהו שלא קרה. זה למשל כאילו דברים פשוטים, הבעיה שיש, כאילו, הבעיה שאני לא יכול להפסיק אותם, ואם זה דבר כזה באמת קורה במציאות, אז אין לי בעיה עם זה, אז זה קרה ונסגר, השאלה זה בראש אצלי שזה... אני אסביר לך, אבל אסביר לך. אבל העניין הוא שאתה לא מוכן לקבל את זה שאולי יקרה לך דבר שאתה לא רוצה אותו, לכן זה מציק לך ומחרפה לך. אתה, מה אתה אומר? אתה אומר, גם אם זה יקרה לי, אני אתמודד עם זה. מה שמציק לך זה המחשבה שמשגעת לך, אולי זה יקרה לי, אולי אני אעשה טעות, אולי אני אעשה טעות, אולי אני אעשה טעות, אולי אני אעשה טעות, נכון? מה הפתרון? אתה צריך להגיד לעצמך, גם אם אני אעשה טעות, אני אעשה טעות. אתה צריך להיות פיקח, לשאול את עצמך, אז מה אם אני אעשה טעות? מה יקרה? אז אני אעשה טעות, אבל הקסימום הפטרו אותי, אני בכל מקרה לא עובד. נכון? זה כמו קרמר בסיינפלד, שיום אחד התחיל לעבוד באיזה מקום, החליט שהוא עובד שם, ואז הגיע הבוס אחרי איזה כמה שבועות, הוא לא עבד שם, אבל הוא עשה הוא כאילו עבד שם, אחרי הבוס הגיע אחרי כמה שבועות, אמר לו, מה עשית? אמר לו את העבודה, אמר לו, אתה מפותר. אמר לו, אבל איך אתה מפטר אותם, לא עובד פה. מה אני בא להגיד? עכשיו אתה בכל מקרה לא עובד, נכון? כן. לך לעבוד. מקסימום יפטרו אותך, מקסימום תהיה כמו עכשיו. מקסימום תהיה כמו עכשיו לא עובד. כאילו, תחשוב בהיגיון. מה הכי גרוע שיכול לקרות לך? שתעשה טעויות? יגידו לך, אתה מפותר. תמיד בא, תכין את התיק מראש, תעשה לך תמיד תיק חייך. עוד דבר, זה לתרגל, זה לרצון, לעשות טעויות. לא, לא צריך, זה אני לא יודע. גם על זה חשבתי. לא, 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 אשכח. אשכח. הוא כבר עושה מספיק טעויות. לא צריך עוד. אני אומר עוד פעם, אתה צריך להגיד לעצמך, מה יקרה? כאילו, המחשבה אומרת לך, מצייר, שלא תיתה, שלא תיתה, שלא תיתה. תגיד, ואם אני איתה על מה? אז אני איתה. כאילו, כך קליל. אני מנסה, אבל זה לא מצייר. מה לדוגמה? מה המחשבה אומרת לך? תן דוגמה לדו-שיח בתוך אחד ויד. אתה אומר, אולי אני אעשה טעות, ואז המחשבה אומרת, אז מה? ואז כאילו, תן את... מה קורה פה? כאילו, אני עושה, כאילו, קורה משהו במציאות, ואני חושב שאני עושה כאילו משהו מסוים, ואז אני לא מבדיל בין דמיון למציאות. מה דוגמה? דוגמה, אתה חייב לדוגמה. כמו מה, אני אנסה... תמציא משהו. סתם לדוגמה, בן אדם עבר עם הכלב, כן? אז אני ניגשתי אליו והתחלתי לדבר, התחלתי ללטף. את הכלב. אז הכלב כאילו יושב, ואני מרגיש שאני דורך לו לפנים על הכלב. לא, אז מה הבעיה? אז זה לא ברור, כאילו, אתה מלטף את הכלב ואז אתה דורך עליו. אז מה, אז רגע, אתה חושב שאתה יכול להתנגד לזה? לא, אני... אז יש... מה, אז זה מה יש? תקשיב, אתה ציפור? אתה ציפור? לא. לא. אם אין לך כנפיים, זה יותר טוב. יותר טוב, אבל אתה יכול לעוף בעולם, נכון? כן. אבל אין לך כנפיים, נכון? אתה חי בירושלום? חי במה? חי עם זה בשלום. אתה חי עם זה בשלום? אה, שבכנפיים? אתה מקבל את זה שאתה לא ציפור? כן, אני רוצה לשפור. יפה, עכשיו תקבל את זה, שיש לך מחשבות כאלה. בוא ניתן דוגמה, בוא תתן את הדוגמה מהכלב עוד פעם. בוא נתח את הכלב עוד פעם. לדוגמה, נגיד שעכשיו אתה הולך ברחוב. כן, אז כאילו אני רואה כאילו... כלב ליטפת. כן, אז ליטפת. וכאילו, מרגיש שכאילו אולי דורך לכלב, כאילו אני מאוד בכלב. אתה כאילו חווה, אולי אני לא בסדר. כן. אוקיי, עכשיו. ואם אתה לא בסדר, אתה יכול להתנגד לזה? בוא נגיד שאתה באמת בועד בכלב, נגיד. Okay. אתה חושב שהמחשבה הזאת, תראה, יש לך מחשבה שאומרת לך, אולי אני לא בסדר, אולי אני בועד בו, נכון? Okay. אתה יכול להתנגד למחשבה הזאת? לא. No. אז בזה נגמר הדיון. תקשיב, אתה בן אדם נכה, אתה יודע למה אתה נכה? יש לך רק שתי עיניים. Okay. יש לך רק שתי ידיים. אין לך כנפיים. אתה לא יכול לרוץ כמו אריה. אתה בן אדם נכה. עכשיו אתה צפה.
נגיד, התמנון, יש לו 8 ידיים, אתה יודע כמה הוא יכול להספיק? כן, אבל התמנון יש לו תפקידים אחרים לעשות. יפה, יפה, מה אני בא להגיד? אתה נכה, גם אני נכה, אני נגיד נכה, אני לא יודע לדבר ביפנית. נכה, תראה איזה נכה, לא דובר שפות. תבין? גם עברית אני לפעמים טועה. אתה צריך את זה. לא, אבל אני אומר, זה כל אחד, והנכות שלו. גם השמש, יש לו נכות, מה? שהיא לא יודעת. זה, אתה לא רוצה לעוף בשמיים. אבל המחשבה שלך... רגע, מה שאני בא להגיד, פשוט תקבל את זה. יש לך נכות, יש לך מחשבה שאומרת לך ככה, תקבל את זה. איך הוא יקבל? זה תופס במקום. לא, זה שזה תופס לך במקום זה בסדר, אבל הוא לא מוכן לחיות עם זה. איך אפשר לחיות? עם העדות של זה. כאילו, אני למשל... על ידי הבנה, על ידי הבנה. לא, אני מבין, אני למשל בא להיכנס לאירוע חברתי, אז אני מרגיש שאני עושה משהו לא בסדר. אבל תקבל את זה, כי אתה לא יכול להתנגד לזה. אם תעשה משהו לא בסדר, אתה יוציא אותך החוצה. פשוט, תקשיב, תקבל את זה. אבל השאלה שזה עוד הפעם יבוא. לא, אבל גם כשזה, תקשיב, אתה בן אדם לוחמני. כל מחשבה שיש לך, אתה מנסה ללחם בה. דוגמה, נגיד אתה מלטף כלב, לא, אני אתן לך דוגמה. נגיד אתה מלטף כלב, פתאום בא לך מחשבה אומרת, אולי אני אתבועד בו. עכשיו אתה מנסה להילחם במחשבה הזאת, זה הבעיה שלך. אתה צריך להגיד, אם אני בועד בו, אני בועד בו, מה אני יכול לעשות? תבין, אתה צריך לשנות אסטרטגיה. כאילו להיות פסיבי, אבל כשאני פסיבי זה אני... זה עוד יותר לוקח אותי לכיוון. אבל אין איזה פתרון, תקשיב, אם יש לך דמיון מפותח, תכף ניתן עוד פתרון אחר, בסדר? אבל בוא נניח שיש לך דמיון מפותח. שאתה נמצא באיזה אירוע, ואתה כל הזמן חושב, אולי אני לא בסדר, אולי אני לא בסדר, אולי נגיד שיש לך דמיון מפותח. זה המציאות שלך, כמו שיש לך שתי ידיים ולא 10, כמו שהיא, יש דברים שאתה יודע שהיא לא יודעת, ויש דברים שהיא יודעת שאתה לא יודע. כל אחד והיכולות שלו, נכון?